אל הרב הגיע אדם, ביקש מהרב ברכה, שהוא רוצה פרי בטן אשתו, לא יכולה כבר יותר לחכות, והרב לא ענה לו. והאיש שוב אמר, כבוד הרב, אני יודע שאתה מברך אנשים על המקום נפקדים, אשתי רוצה ברכה לילדים, אנחנו נשואים כבר המון שנים ואיננו ילדים, והרב שתק. בפעם השלישית האיש אמר, כבוד הרב, אשתי בצער, רוצה להתגרש ממני, תן לנו ברכה לילדים, אתה בשמיים, אתה יכול, והרב שתק. כשהאיש ראה את זה, הוא אמר, הרב שותק, אבל הקדוש ברוך הוא לא ישתוק, אני הולך מערת המכפלה. הוא נעשה למערת המכפלה, ואפילו שיש שם הרבה הרבה אנשים, הוא פילס את הדרך והגיע לתוך המערה, שם את הראש על הקבר של אברהם אבינו, ובכה, בכה, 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 נשמה יצא לו כמעט מרוב בכי. כל אחד שראה אותו חשב, זה מי יודע מה קרה לו לזה. בכה, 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 התפלל, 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 קרא תהילים, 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 תהילים. רצה במערת המכפלה, וכל כולו דמעות, ולא חלפו ככמה חודשים, והגיע למשפחה מזל טוב, האישה נכנסה להיריון, ובשעה כל הילדה, ילד בריא ושלם. הרב אמר, אם אני הייתי עוזר לו בהתחלה, הייתי מצליח עם כל הכוחות שלי לפעול רק נשמה, שתחיה כמה חודשים ותמות, כי לא היה למען הזכויות, לא אישרו את זה בשמיים. אבל בשעה שהאיש לא עניתי לו, והולך למערת המכפלה והבשיל שרוולים, ועשה בכי, תפילה, קראת השמיים. בכי ובכי ותפילה ותפילה ותהילים ותהילים ותהילים. וקראת השמיים, הוא פעל לעצמו ילד בריא ושלם, ויהיה לו הרבה הרבה נחת יהודי. וזה אנחנו רואים איזה כוח יש לכל יהודי שמתפלל בעצמו. רבנים נותנים ברכות, זה דבר נפלא, אבל כשאימא השמורה נכנסת לחדר והיא בוכה וקורא תהילים, לא קורה בעולם שזה חוזר כאן, רואים ניסים. באה אליי אישה צעירה, היא אומרת לי, הרבנית, קראתי ספר תהילים שלם וקראתי שלוש תפילות ושיר השירים, והייתי בטוחה, אני כבר עוברת טסט ה-12, אני עוברת, בלי כבר לא מאשר לי יותר ללמוד נהיגה. קראתי ספר תהילים שלם והתפללתי, נו הרבנית, ולא עברתי. נו, איפה הלכו התפילות? הגידו לאישה זו הצליקה, ייתכן שהיה צריך להיות הבוקר פיגוע באפולה. עמדו מלא בחורים בתחנה, וחיכו לאוטו, והתקרב ערבים, פתאום הגיע לאפולה, ספר תהילים שלם שאת קראת. את קראת ספר תהילים שלם כדי לעבור טסט. אבל הקדוש ברוך הוא, שהוא מנהל כל התפילות, הוא אבא, הוא רחמן, הוא אומר, ביתי, את קראת ספר תהילים שלם כדי לעבור טסט. אבל אני לוקח את התפילה שלך, אני מלווה ממך. אני לוקח את זה לאפולה, להציל חיילים מפיגוע, ובבוא היום הם יישארו בחיים. כל המצוות שהם יעשו, יהיה על הראש שלך. את מוכנה ביתי להלוות? והאישה אמרה, מוכנה. ואז הצדר תהילים הלך לאפולה, כל החיילים נשארו בחיים. ואת תקבלי שכר גדול, ובזאת השם בפעם הבאה, את תעברי ויהיה לך ניסים ונפלאות. בחיים הוא להגיד, איפה הלכה התפילה? התפללתי קראתי תהילים. זה הלך לאלף טובות. תפילה אחת טובה עושה אלף פעולות.